חוקי עבודה מגדירים מינימום צבירה של ימי חופשה וימי מחלה לעובדים בישראל. כדאי לבדוק מה נהוג בארגון בו אתם תתחילו לעבוד. האם הארגון עובד לפי הנהוג בחוק בלבד, או שמא יש הטבות נוספות בהקשר זה? למשל, ימי מחלה לפי חוק משולמים במלואם רק מהיום השלישי. אבל ארגונים מסוימים משלמים את מלוא התמורה כבר מהיום הראשון, וכמובן שזה משתלם יותר כלכלית. ההמלצה שלנו, לבדוק את הדברים כבר בשלב החוזה. וכן, לגמרי ניתן לנהל על כך משא ומתן.